במסגרת סדרת כתבות על 5 החושים, היום אנחנו עם חוש השמיעה. אז החלטנו לבוא ולבקר במרפאה של דוקטור משה חייצ'יק, מומחה לאף אוזן גרון לילדים. במקרה גם היה לי יום הולדת היום, אז למה שאני לא אבדוק גם את השמיעה שלי? ובכל זאת, אולי הוא מטפל בילדים גדולים? שלום. יש לי יום הולדת היום, אתה רואה? אז ילדת יום הולדת, באופן חריג אני אסכים גם לבדוק אותך. מה שנעשה, אני קודם אסתכל על האוזניים. כן. ואחרי שנסיים את הבדיקה, אני אפנה אותך לבדיקת שמיעה שתשלים את הבדיקה שלי. אז שבי לך על הכיסא הזה, אני מסתכל על האוזן שלך, אנחנו לא עושים שום דבר כואב, אני רק מסתכל, והאוזן נראית בריאה לחלוטין, ובעצם השלב של הבדיקה נגמר עכשיו. אני יכולה לקבל בלון גם? בבקשה. אין לי בעיות שמיעה, אבל יצאתי מהמרפאה כמובן מחוזקת, פחות חרדות, עם בלון ביד וליטוף של כלב, אז מה יותר טוב מזה? במסגרת סדרת כתבות על